אם אני מנסה לחשוב מה זה, עכשיו אני אנסה לענות כאילו מהצד האופטימי והחיובי שלי, אז יכול להיות שזה באמת האפשרות היחידה בחיים להתקרב למישהו שהוא לא אתה, ולתת הזדמנות למשהו שהוא הדדי ודיאלוג. אבל בתוך אהבה נכללים כל כך הרבה דברים, זאת אומרת, קנאה זה גם לפעמים אהבה, ושנאה זה גם לפעמים אהבה, ורכושנות בטוח שזה אהבה. אז ההגדרה האידיאליסטית פתאום מתגלצת לי למקומות שהם פחות מקסימים גם. בקיצור, אין לי מושג מה זה אהבה. כשהייתי ממש קטן, בין שנתיים, שלוש, משהו כזה, זה משהו שבאיזשהו אופן מופיע גם בסיפור שלי בספר. הייתה בת של שכנים שגרה בקומה האחרונה, ואני גרתי בקומה ראשונה, קראו לה טלי, והייתי מאוהב בה. בדיעבד אני יודע שהייתי מאוהב בה, כי כאילו הייתי מחכה כל הזמן שהיא תרד, והייתי מתרגש ממנה. ואני זוכר שהדבר שהכי אהבנו לעשות זה להחליף מסטיקים, כאילו מפה לפה. ועם ילדים אחרים זה היה מגעיל אותי, ואיתה זה נראה לי ממש מקסים, כאילו להוציא מסטיק ולתת לה ככה, לעשות חוט, ואת החצי השני לפה שלה, עד שכאילו זה עובר מפה אחד לפה השני. בטח לא מרזה, ואני לא חושב שאני, לא מרזה ולא משמין, אני משמין כשרע לי. אבל אני גם מנצל הזדמנויות, אז נגיד, אם הלב שלי שבור, אז אני אומר, עכשיו אפשר לאכול הכל כי מותר לך. אבל זה לא כי באמת נפתח לי התיאבון, זה כי אני מרשה לעצמי. חלק מהזמן אני אוהב לעשות קומיקס. יש קומיקסים שאני אוהב. להגיד שאני אוהב קומיקס אני לא יכול. אני אוהב סיפורים ואני אוהב ציורים. אני לא תמיד מבין למה צריך לדחוף אחד לתוך השני. אני חושב שאהבו אותי הרבה פעמים, בכל מיני סוגים של אהבות. זאת אומרת, אהבה של הורים, אהבה של נשים, אהבה של גברים, אהבה של חברויות. אבל אני חושב שבדרך כלל שמתי לב לזה אחרי שזה נגמר, שהייתי אהוב. בדרך כלל אני פחות מרגיש את זה מאשר מן הראוי היה שארגיש. אני חושב שבירצלי, אוברי בירצלי, טרייר שהוא המאייר של אריך קסטנר, ג'וטו, פרנסיס בייקון ופליני, שמבחינה ויזואלית בעיניי הוא אחד המאיירים הכי נפלאים בעולם. הסרטים שלו הם פשוט סצנות איוריות, איורים. אבל ביום אחר בטח הייתי יכול גם להביא רשימה אחרת. קודם כל, רוב הזמן אני לא יודע שאני אוהב. בדרך כלל אני אוהב, אני מתאהב, נגיד. אני שם לב שפתאום אני מתרגש, שנורא אכפת לי מהצד השני חושב עליי. ברגע שחושבים עליי דברים טובים, אז אני נרגע. ואז אני צריך להזכיר לעצמי שאני אוהב. יש דימוי שאני נורא אוהב, אני לא זוכר אפילו אם אני מצטט את זה נכון, משיר של יונה וולך, תת ההכרה נפתחת כמניפה. אני מקווה שאני לא מפקשש במילים. זה דימוי שאני פשוט רואה אותו. כאילו איך המוח נפתח כמו מניפה, איך החיים של בן אדם הם כמו משהו ש... בתוך הכפלים יש המון אינפורמציות שקופצות החוצה כשאתה מנפנף. זה פשוט, אולי בגלל שאני בן אדם ויזואלי, אז זה מקסים אותי הדימוי. יש לי פסל של בודה, שאני נורא אוהב. שהאמת שזה כבר לא כל כך בגלל שהוא בודה, כי היה לי קטע בודהיסטי שדי נחלש. אבל אני חושב שמטעמי אגו, כי נורא נעים לי לחשוב שמה שהייתי מציל זה משהו שהוא רוחני וספיריטואלי ולא משהו גשמי. אז בשביל זה הייתי מציל את הפסל של בודה ולא נגיד את הכספת. אני יודע.
התמה המרכזית זה חיפוש שהוא כל הזמן על סף ייאוש, אבל בכל זאת עם תקווה. כי הגיבור כאילו עובר הרבה מאוד ניסיונות של אהבות לא מוצלחות והכרות למדי, אבל הוא לא מוותר. הוא לא מוותר, ובסוף, לא שיש happy end, אבל יש איזושהי תחושה שהאהבה בכל זאת מנצחת. שמאחורי כל הציניות והייאוש, גם בספר וגם באיך שאני מציג את עצמי, תכלס יש את זה שאני חושב שבסוף האהבה מנצחת. אקטוס מבחינתי, זה כאילו הרחבה של המשמעת העצמית שלי. כי בגלל שבאמת אני לפעמים קצת, אין לי סבלנות, קצת קל דעת. אקטוס אפשרה לי ומאפשרת לי לעשות פרויקטים שהם מורכבים ושהם מסובכים ושדורשים זמן ומחויבות, כי הקבוצה מייצרת לחץ, אבל לא כמו לחץ חיצוני שאנחנו רגילים אליו מבוס או מלקוח, אלא כאילו אתה חלק מגוף שהוא, אנחנו לא בן אדם אחד, אנחנו לא מאוד מאוד שונים, אבל הקולקטיב הוא מאוד אחד. אם לא הייתי מאייר, יש שלוש אפשרויות, נראה לי. או שהייתי איזה הומלס, כי באמת יש נורא מהדברים שאני יודע לעשות. ולמזלי, הצלחתי רוב חיי להתפרנס מהדבר הזה שהוא בעצם עיסוק של ילדים. כאילו, זה לא משהו שאנשים מבוגרים עושים, לשבת ולקשקש. אז אפשרות אחת, פשוט שהייתי נהיה לוזר ו... הולך לשולי החברה. אפשרות שנייה זה שהייתי נהיה אחד מהמקצועות הרגילים, כאילו עורך דין, רופא, בנקאי וזה, ואז כנראה הייתי מתאבד בגיל די צעיר. ואפשרות שלישית זה שיכול להיות פשוט הייתי הולך ונהיה נזיר בודהיסט באיזשהו מקום. הודו, טיבט.